בואו נכין קפה. יש קפה וייטנאמי שמכינים עם ביצה. מפסטרים קודם את הביצים. אנחנו נכניס את הביצים למים בטמפרטורה של 60 מעלות ונשאיר אותם שם במשך 5 דקות עד שהחיידקים שעל הקליפה מתים. אחר כך מעבירים אותם לקערה עם מים קרים. בינתיים מכינים את הקפה. בשביל זה אנחנו נצטרך את הכלי המיוחד של הקפה הווייטנאמי. הוא מורכב מכוס כזאת שיש לה חורים בתחתית. בתוך הכוס יש לנו עוד מסננת נוספת. את הקפה אנחנו שמים פה בפנים. אחרי ששמנו את הקפה בתוך הכלי, אנחנו סוגרים עם המסננת. ומוזגים מעל זה מים רותחים. נותנים למים לרדת, ובזמן הזה מכינים את הביצה. נשתמש בשני חלמונים. עכשיו נוסיף תמצית וניל וחלב מרוכז. ועכשיו מקציפים. עד שזה כזה תפוח ואוורירי. ועכשיו מוזגים את זה על הקפה שלנו. מפזרים למעלה קצת אבקת קקאו. תראו איזה יופי זה נראה. Cô gái đến từ một đất nước xa xôi tự xưng là gà. Cô ấy làm việc chăm chỉ, rạng rỡ hơn ai.